הגיע הזמן ל-21 שאלות, והפעם כאן ב-21 שאלות, הדוגמנית, שיר אלמליח. היי, שיר! היי, מה שלומכם? אפשר לשאול אותך כמה שאלות? בטח! שיר, מה מצב רוח שלך היום? מהמם. שיר, מה מצלמים פה? אנחנו מצלמים את קמפיין סתיו חורף 2017-18 שלי קופר. כיף לנו. מה קורה? בסדר. יופי, מצוין. נו, מה את אומרת על הדוגמה של הצידך? מוכשר, מהמם. בכיף לעבוד איתו. עובר מסך? עובר מסך. שיר, מה הייתה העבודה הראשונה שלך? בננה למגזין גו. שיר, יש לך קו אדום ונוגע לסגמי עירום? זה מאוד תלוי בסיטואציה, בקמפיין ובכל מה שמסביב. שלום, מה קורה? מה, יש לך איזה דברים מיוחדים שאת עושה לפני יום צילום? איזה... אני עושה הרבה ספורט, לא אוכלת פחמימות ושותה הרבה מים. מעניין, תרשם לעצמי. תרשום, תרשום. שיר, יש דבר אחד שלא יכולה להסתדר בן אדם? הטלפון שלי. בדיוק גם קיבלתי הודעה, שואלים אותי פה, מה אני הכי אוהבת בגוף שלי? את השפתיים. שיר, מה גורם לך לחייך? סבתא שלי. מה את הכי שונאת? שמשקרים לי. זיבה, הסוכנת שלי. מה העצה הכי טובה שקיבלת השנה, שיר? ללכת בעקבות הלב שלי. שיר, שחוצה... מה מרגיע אותך? כשאני לחוצה, אני נושמת עמוק ושותה הרבה מים. אם לא היית דוגמנית, מה היית? מעצבת אופנה. איזה שיר גורם לך לרקוד, שיר? האמת שכל שיר שהוא בספרדית גורם לי לרקוד, נכון להיום זה דספסיטו. דספסיטו. ואני לא אתחיל לשיר לכם אותו פה וזה, אבל אני מאוד אוהבת את השיר הזה. אמרו לנו שאת מאוד מצחיקה. ספרי לנו בדיחה. האמת שזאת בדיוק הבדיחה, שאתם חושבים שאני מצחיקה. איזה חלום את דואג שם? משפחה, ילדים, אבל זה, נכון להיום זה חלום רחוק. חיי נישואים, מה הדבר הכי חשוב שלמדת? להשאיר את האגו בצד וללכת עם הלב, גם כן. יש סיכוי שנראה אותך עם סמנת קלה שוב? אני לא יודעת. לפני השינה, מה הדבר האחרון שאת עושה? מחבת האור. שיר, את רווקה היום? אני בזוגיות.